ידוע ושכל לכן הוענקו במשורה אז די בפתקות דברי הבל והקשיבו כי יש לי בשורה מבט מזוגג בעיניים מעיד על ליקוי מאורות תבינו שלא בשמיים מחליטים על חילוף הדורות נתכונן לשינוי בחיינו כשלמלך אכתיר את עצמי תקופה כה זוהרת אלינו דוהרת ומה תפקידנו? שימעו בקולנו ואם את רצה אז אתכם אפצה כשאת מלוא זכויותיי אקבל לשלטון שאני אכונן נתכונן היי נתכונן, אין בעיה למה? למותו של המלך לא, טיפש, נהרוג אותו, וגם את סימפנו. היי, מצוין, מי צריך מלך? אין מלך, אין מלך, לא, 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 לא. אידיוטים, יהיה לכם מלך. אבל אמרת ש... אני אהיה המלך. לכו איתי, ולא תהיו רבים לעולם. יחי המלך החדש, יש, יש, יחי המלך, יחי המלך. מה שיהיה לנו קשר. זה שיהיה בשלטון את ראש גם שמירה על הסדר לצעוד במסלול הנכון לכבוש בכל זמן את היצר כל זה יילקח בחשבון ואל תשכחו את המסר אני כאן נותן את הטון על הכתר חלמתי בסתר תכנון של כל צעד יביא אל היעד אני אהיה מלך קראו לי על ברך הביאו לי רגש כבוד ועל זה בשיניים מגן את קונן ועל זה בשיניים